אתם יודעים, התקופה הזאת היא כמו כל תקופה קיצונית, היא מעמידה את האדם במבחן. היא מעמידה את האדם במבחן האמונות שלו, מה שהוא מדבר כל החיים, השאלה היא איך הדברים נבדקים במבחן המציאות. ואני בתור בן אדם שמדבר הרבה על השגחה פרטית וכל הזמן וחי את המציאות הזאת שאין לך עשב מלמטה, שאין לך מלאך מלמעלה שמכה אותו ואומר לו גדל, ומדבר הרבה מהשגחה פרטית, מצאתי את עצמי לא כל כך עומד במבחן שלי כשהגיע כל העניין הזה של הקורונה, ומצאתי את עצמי רץ ואומר הרגע הבעיה היא כזאת והוא השם ולמה ככה ולמה סינים ולמה הטלפים. ואת השיר הבא שהוא שיר חדש לחלוטין, רק היום הוא יצא, אני כתבתי על מנת להזכיר לעצמי ולמי שרוצה לשמוע ביחד איתי מי מנהל פה את כל העסק הזה, גם את הקורונה. מי שניתנה רשות למשחית שוב לא יבדיל בין צדיק לרשע, בין גלוי הראש למוטף בדלית, בין שחור ללבן, בין איש לאישה. זאת שעתם הגדולה של כל הבודדים היא שכבר ממילא, זאת שעתם הגדולה של כל המשבים לחמלה, זאת שעתם הזוהרת של גומלי חסדים במחתרת, זוהי ממש את רצון לרוטפי ריב מצא ומדון. זאת השעה נגזרה הגזרה על עולם בפחד לברור, זוהי שעת כושר לכל מי שמזמן חלם לעצור, עד אלוהינו ירחם, ארכיני את ראשך בפני שמיים, תני לו את קולך, שפחי ילדה ליבך, שפחי כמיים, עד אלוהינו ירחם. והמשחית המשיך להלום, לא יבחין בין חייל גנרל ויתום, בין שבר כלי שברחוב משוטט, בין נער שטרם טעם טעם חטא. זו שעתו הגדולה של עולם שנכנס על כורחו לגמילה, של עולם הראוי לחמלה, זו אישת נעילה. זאת השעה של מי שעלינו כגיגית הרכפה, זוהי שעתנו האיומה היפה, עד אלוהינו ירחם, הרכיני את ראשך בפני שמיים, תני לו את קולך, שפחי ילדה ליבך, שפחי כמיים, ואלוהינו ינחם, ואת הרימי את ראשך אל השמיים, ניקולך בבכי, והוא ימחה דמעה אחר דמעה. מי שניתנה הרשות למשחית, ניתנה הבחירה לאדם להחליט.